טוב, מתחילים בעזרת השם חומש במדבר. בעצם סיום חטיבה של שלושת הספרים בראשית שמות ויקרא. למה אני מגדיר את זה כסיום? למה יש פה איזו בחינה של סיום והתחלה חדשה שמאפיינת את חומש במדבר, שבמידה לא מבוטלת הוא שונה משאר הספרים בנקודה, כמו שמציין, כמו שבהקדמת הרמב"ן. הגמרא דורשת על הפסוק האחרון בויקרא, כן, אלה המצוות אשר ציווה השם את משה אל בני ישראל בהר סיני, כן, אלה המצוות, אומרת הגמרא, שאין נביא רשאי לחדש דבר מעתה. אלה המצוות, יש פה איזשהו חיתום, סוג של חיתום של המצוות, המצוות שקדוש ברוך הוא ציווה, כן, אלה המצוות, השלמה, כן, ושוב, אין נביא רשאי לחדש דבר מעתה. אז זה לא לגמרי מדויק, כי בכל זאת, יש גם כמה מצוות, לא הרבה, כמה, מצוות ספורות בחומש במדבר, יש ודאי עוד יותר בחומש דברים. שוב, אז למרות שחומש דברים, כשמו כן, הוא משנה תורה, חומש דברים, ועם כל מה שמאפיין את חומש דברים, אבל בכל זאת המצוות הן חודשות. הרמב"ן אומר, עומד על זה בהקדמת חומש דברים, וגם תוך כדי פירוש החומש הרמב"ן עומד על היסוד של המצוות המחודשות. ואף על פי כן, כן, יש בחינה של סגירת מעגל, אין בחינת הניסוח של התורה, וכמו שדורשת הגמרא, כן, אלה המצוות, איזושהי סגירה. אז היה לנו חומש בראשית שמות, כן, מגדיר הרמב"ן חומש היצירה והגלות והגאולה, וחומש בראשית שמות מסתיים במעמד הר סיני ומשכן, והרמב"ן מגדיר את המשכן מה שהיה חד פעמי בהמונים גדולים במעמד הר סיני, אז הוא דרך קבע במשכן בצנעה, לא בהמונים גדולים, אבל דרך קבע, וזה הנקודה של במשכן, כמובן שבהמשך גם בית עולמים, כשיש לזה חלק מאוד מאוד משמעותי גם בחומש במדבר בפרשה שלנו, כן, בהקדמה של הרמב"ן, כן, אחר שבאר תורת הקורבנות בספר השלישי, כן, התחיל אתה לסדר בספר הזה המצוות שנצטוו בעניין אוהל מועד, והזהיר על תומת מקדש וקודשיו, ונתה יגביל את המשכן ואותו במדבר, כאשר יגביל הר סיני. זאת אומרת, חלק נכבד מהמהלך, לפחות של תחילת חומש במדבר, אפילו גם בהמשך, כן, זה הכל שוב סביב, אם היה לנו מעמד הר סיני ומשכן, אז פה זה המשכן. כן, בתוך כל המחנות והדגלים, נזכרנו בזמנו, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, אז נזכרנו, אפשר לראות באור החיים ועוד, כן, ושכנתי בתוכם, קרי, מה זה ושכנתי בתוכם? הפשט של הפסוקים, היינו בתוך המשכן שבתוך בני ישראל. המשכן הוא בלב ההוויה, גם במרחב של מחנה ישראל, זה בדיוק, כן, זה בדיוק במחנות, נכון, מסע המחנות, כן, ארבעה דגלים, באמצע מחנה לוויה, ובאמצע, כן, מרכז הכל, מחנה שכינה. תראו, יש באמת איזשהו מקום להעיר, יש את המחנות, כן, הדגלים, סדר המחנות, כאשר חנוכה ניסאו, כן, מחלוקת רש"י מביא, האם בטור או בריבוע, איך כל אחד ואחד מסתדר עם הפסוקים השונים, כן, ראשונה, שנייה לצוותם, לעומת כאשר חנוכה ניסאו. על כל פנים, כל זה בפשטות הוראת שעה, וזה באמת הכלל הגדול של החומש, כן, שוב, כך כותב הרמב"ן. כל עניין המחנות והדגלים והסדר, וכאשר יחנו כניסאו, איך נוסעים, איך חונים, החצוצרות, אם באחת יתקעו, בהקשר של מסע המחנות,
וחנייה. הכל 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 זה מצוות שעה, הכל זה אך ורק לשעה. ובאופן מאוד כללי, זה בדיוק עניינו של החומש, כך כותב הרמב"ן בהמשך ההגדרה, כן? הספר הזה כולו במצוות שעה, שנצטוו בהם עומדם במדבר. כן, והניסים הנעשים להם לספר כל מעשה השם, אשר עשה עמהם להפליא. אומר הרמב"ן, עניינו של רוב הספר, רוב החומש, הרמב"ן אומר, בסוף זה כבר הכנה לכניסה לארץ. זה בסוף החומש. אבל תחילת החומש, אמצע החומש, כמעט עד סוף החומש, הכל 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 בענייני שעה. שוב, המחנות, מסע המחנות, חצוצרות הדגלים, זה ענייני שעה. כל הניסים והניסיונות שבמדבר, הכל הכל ענייני שעה. המהות של ספר במדבר, כשמו, נגענו בזה, לא נרחיב, אבל קיצור, כן, שני שמות, בגדול, שני שמות לחומש, אחד חומש במדבר, כמו שאנחנו רגילים לקרוא לו, חומש במדבר, כן, השם השני הוא חומש הפקודים. חומש הפקודים זה כתוב לידיה במשניות, ביום הסוטה, כתוב מפורש חומש הפקודים, תנח בעשור שבחומש הפקודים. טוב, בסדר, אני מסכים לגמרי. אני אומר, זו שאלה נכונה מאוד. כל נבואה שלנו צריכה לדורות לא נכתבה. השאלה, מה זה אומר לדורות? מה כל מצוות השעה וענייני השעה וניסיונות השעה וניסי השעה וחטאי השעה ועונשי השעה ומה כל זה אומר אלינו? ודאי זה נצטרך לדורות. טוב, אני, באמת בעקבות השם הזה, כן, השם של חומש הפקודים, סליחה, של חומש במדבר, והדגש החזק הזה של הרמב"ן בהקדמה, כן, אז הרב צבי יהודה היה רגיל לקרוא לספר, ספר ובלכתך בדרך. מה הוראת הקבע שבהוראת השעה? זה בדיוק הוראת הקבע שבהוראת השעה. מה עושים ובלכתך בדרך? התורה בעצמה מתייחסת ובלכתך בדרך. היא אומרת, ובלכתך בדרך זה לא מופקע. הדרכות של התורה כוללות הכל, גם ובלכתך בדרך, ודאי, גם ובלכתך בדרך זה גם נכנס. טוב, איך נגדיר את זה? מה עם הוראות הקבע למציאות זמנית? מה התורה כהוראת קבע אומרת לנו במציאות זמנית? טוב. תראו, אני חושב שגם אמרנו לו פעם, כן, בדרך ועם המסעות, יש בזה שתי בחינות שהן ארבע. כן, יש המסעות כשלעצמן, ויש גם כהכנה. כן, ויש את היעד, ויש הדרך אל היעד, שוב, היבט של היעד וכהכנה ליעד, וישוב, מה להתבונן בהם כשלעצמם. כן, זה מאוד בולט בפרשת אלה מסעי, כן, אבל לא רק, בעצם שוב, זה, בגדול זה מקיף את כל החומש, זה בעצם כל עניינו של חומש ובלכתך בדרך, כמו שהגדיר הרב צבי יהודה. מה בכל תחנה נכון לתחנה כשלעצמה? זאת אומרת, יש בחינה של להשתחרר קצת שוב, היעד זה לכאורה העיקר, פשוט זה העיקר, וזה נכון, אבל אדם עלול לפספס את הרגע כשהכל מכוונן אל העיקר, ושוכח מהרגע, אז הוא ההווה כרף עין, כן, עתיד העין, ההווה כרף עין, הנה אדם חי בתחושה כזאת, אז הוא יכול לאבד קשר לגמרי עם הזמן, לא הווה, לא עבר, לא עתיד, הוא מציאות תלושה. אז אני אומר, ודאי וודאי צריך לחשוב גם על המסעות, אלה מסעי, התחנות, המשמעות שלהם כשלעצמה, זה
אין לשכוח מזה. עכשיו, במקביל, זו החוכמה הגדולה. החוכמה הגדולה זה לשלב, כן, במקביל, לזכור כאן את היעד. סוף סוף, יש יעדים, סוף סוף יש עיקר ביעד, איך התחנות משמשות בדרך אל היעד. אומר, כל זה עוד גם לפני שמגיעים ליעד. היעד זה עוד דבר שעומד בפני עצמו. אני אומר, יש בחינות שונות, זה מה שאני אומר. אוקיי, בסדר. ברור שיש איזה משהו שכולל, שכולל הכל. טוב, זה ביסודו החומש. חומש הפקודים, אמרנו, המשנה קוראת לספר חומש הפקודים, ודאי שיש לעמוד על המפקד, על המשמעות של המפקד, מה עניינו, בעצם בכמה מובנים, זאת אומרת, א' לאיזה עניין, ב' אפילו שאלת המניין, כן, שאלת המניין גם שאלה לא פשוטה. מניין? כן, למנות את בני ישראל? כן, אז... אוקיי, כן, מחצית השקל, אז ראיתי שדנים, בגדול יש גם מהר של חנן פורט על זה, השאלה היא, נדמה שהוא מביא בשם אברבנאל. אז הנה חינם, אתה אומר הפתרון הוא מחצית השקל, אבל נדמה לי שבשם אברבנאל, מחצית השקל זה באמת כשיש צורך במחצית השקל. כשיש בזה צורך אמיתי. אבל אם זה רק היכה תמצי, אז יש מקום לדון. אז זה נכון שהגמרא ביומה אומרת ויפגדם בבזק שמנע אותם באבנים, בטלאים, שמנע אותם, אבל טוב, על כל פנים, כן, מה שאומרת הגמרא, אני אומר, אברבנאל דן בזה, זה לא פשוט, זה לא פשוט. דוד המלך, כן, דוד המלך שמנע, אז... כך כתוב, וכי טעה בדבר שתינוקות של בית רבן יודעים. אלא אם כן באמת נאמר שוודאי שלא מנע אותם לגולגל אותם, הוא מנע אותם באמצעות משהו, אבל כיוון ששוב, אין צורך במחצית השקל, העיקר הוא המניין, אז בכל זאת הוא נענש בזה. אבל מה שאומרת שהקדוש ברוך הוא הכשיל אותו. כאילו, הכי הוא טעה, אז טוב, בסדר, אוקיי, בסדר, אני לא, בסדר, אתה צודק, אני לא בא לקבוע מסמרות, אבל יש משמעות כזאת, שוב, אולי זה דרכו של אברבנאל. אני אומר, גם הרמב"ן נוגע בזה, אם כי הרמב"ן מטה את זה לכיוון אחר. הרמב"ן נוקט, הרשב"ם בקיצור, ויתר רחות ברמב"ן, כן, שהפשט הפשוט של המניין, הפשט הכי פשוט של המניין, זה כל יוצא צבא, פשוטו כמשמעו, יוצא צבא. זה הפשט הכי פשוט. רש"י אומר, מתוך היבטן מנען, כן, מסרן במניין, משה רבינו, כן, גם בסוף החומש, מסרן במניין, קיבלן במניין, מסרן במניין, כמובן החיבה של הקדוש ברוך הוא לישראל, כן, מתוך היבטן מנען. יש פה איזשהו צד שהוא בהחלט משמעותי, אין במניין, אם תרצו בכלל כל יוצא צבא, זה בכלל בצבא הוא מאוד מאוד בולט, אבל גם במניין, כן, כן, הלשון, שאו במספר שמות. אז מספר זה מספר, כן, זה הכי מעניין שיכול להיות, שמות. כן, יש פה איזשהו סתירה פנימית מובנית בין המספר לבין השמות, בין המספר הכולל, התקללות, שבסופו של דבר התבטלות, לבין שם, כן, לכולם שבין... הכתוב אומר, כן, המוציא במספר צבאם לכולם בשם יקרא.
אני חושב שזה גם מה שכתוב עומד עליו, כן, במספר צבאם, צבא, מספר, מספר אישי, אבל עדיין לכולם בשם מקרא קרי שיש שמות, לא שוכחים את השם, השם הוא גם תופס מרכז. אני אומר אותו, אותם שתי בחינות, כן, ושילוב שתי הבחינות, ואיך באמת שתי הבחינות משתלבות לדבר אחד שלם, לא מתוך סתירה אלא מתוך שלמות שבין שתי הבחינות האלה של הכלל והפרט, ההתכללות שיש בהתבטלות. שוב, אם אנחנו מדברים על צבא, כן, עברנו עכשיו עוד סבב, כן, זה נקרא סבבים, כן, סבבים בדרום, סבב. כן, בסדר. לסבבים, כן, כל זה יש לו מבצע עם שם, מקבל גם שם. תראו, סוף השבוע במלחמה, אנחנו תמיד נוגעים בזה, אומרים את זה, חוזרים על הדברים. במלחמה זה בפשטות המציאות היותר כללית, כן, של התפלטות לכלל, הן שלנו, הן של האויב, כן, גם אצלנו יש התבטלות לכלל, יש, צריך כמובן, כן, חוזרים על זה, כן, לא, נחזור על זה בריחות, אבל קצת מענייני דיומה, כן, מה שכתוב ברמב״ם, כן, שאדם צריך לשכוח מהמשפחה, למחות זיכרונה מליבו. למחות זיכרונה מליבו, זה ביטוי, כן, עכשיו, כי מלחמות השם אדוני נלחם, כן, על ייחוד השם הוא עושה מלחמה. טוב, אני אומר, צריך התכווננות גדולה. קודם כל צריך לדעת למה להתכוונן, וצריך להתכוונן. והיו דברים מעולם, כמה זה נשמע? זה נשמע תביעה מופלגת, אבל אנחנו מכירים, מלחמות ישראל אנחנו מכירים את זה. אני אומר, שחיילים אוסרים את הנפש, פשוטו כמשמעו, אז זו מציאות, מציאות ממש, לא משהו מופשט. אני אומר, זה נכון ביחס אלינו, ביחס לצבא שלנו, ביחס לחיילים שלנו, זה נכון גם ביחס לאויב, אני אומר, גם ביחס לאויב, מצב של מלחמה, טוב שבגויים בשעת מלחמה הרוג, קרי, אין הבחנה בין טוב לרע, טוב שבגויים בשעת מלחמה הרוג, לא נכנס שוב לדיון ההלכתי, ומה זה הרוג, ומה זה טוב, ומה זה... אבל שוב, אני אומר, הבחינה הכללית היא, כן, עוד ביטוי שנאמר בצמוד, כאשר שבן חשים רצוץ את מוחו, קרי, כל נחש הוא נחש, גם אם הוא הכאשר שבן חשים עדיין הוא נחש, ולכן רצוץ את מוחו, כי הוא שייך למשפחת הנחשים, וגם אם היום הוא בעמדה כזאת, אז מחר הוא יהיה בעמדה אחרת, בסופו של דבר, גם שם יש גיוס אל הכלל, וזה בדיוק מה שרואים, המקור של זה אצל המצרים, כן, כן, שמאיחן לקח פרו את הרכב, כל סוס פרו, פרשה וחילו, כן, שרדפו אחרי בני ישראל בים, זה אותם מצרים שהכתוב אומר עליהם, הירי דבר השם, הניס את עבדיו ותמקנו אל הבתים, הירי דבר השם, אז אותו, כאשר שמנחשים, אותו מצרי שהכתוב העיד עליו ירי דבר השם, בסופו של דבר גם היה מגויס למלחמה. טוב, אני אומר, כל זה כחלק מ... סוגיית הכלל והפרט, מספר ושם, אני אומר, המניין שהקדוש ברוך הוא מניין את ישראל מתוך חיבתם, אז הוא בסופו של דבר, שוב, אז נכון שזה מניין, וזה מספר, וזה כלל, וזה התכללות, אבל אף על פי כן, הקדוש ברוך הוא גם קורא בשם, והמניין הזה מעצים, שייך ודאי לכלל ישראל, ושייך גם לכל אחד ואחד מישראל, מעצים גם כל אחד ואחד מישראל,
שבה יש שלמות והשילוב. אני אומר, הכלל לא מוחק את הפרט, הפרט לא יכול להתעלם מהכלל, סוף כל סוף עיקרו של הפרט זה בשביל הכלל, לדעת המשקלים הנכונים, אני אומר במניין שקדוש ברוך הוא מונה, ששוב, בסופו של דבר זה מספר, זה מניין, מניין בני ישראל. כן, אני אומר, בהפטרה, כן, והיה מספר בני ישראל ככל הים אשר לא יימד ולא ייספר. כן, בסופו של דבר לא יימד, והיה מספר, כן, ככל הים אשר לא יימד ולא ייספר. כן, המספר לא ייספר, כך אומר הנביא. בסופו של דבר, המניין שהקדוש ברוך הוא מונה, הוא מעצים את הפרטים, כן, הפרט לא מתבטל, בסופו של דבר הפרט מתעצם. אני רוצה לגוע איזשהו עניין שבסוף הפרשה, שזה מתחבר לכל מה שדיברנו על חומש במדבר, ולכתך בדרך. כן, זה גם כן מיילך של חנן פורט, הוא מביא את זה מהרזור, זה וולף, על המדרש. בפשטות יש מחלוקת בין רב יהודה לבין רב שמעון, איך, מה היה עם האש, כן, מה היה עם האש במסעות. כי כתוב אש תמיד. טוב, אז מה תגידו תמיד? כן, תמיד כידוע יש לו שתי משמעויות. קבוע, גם אם זה לא תמיד תמיד בלי שום הפסקה, אבל יש גם משמעות של תמיד בלי שום הפסקה. כן, שתי משמעויות, תמיד, שדיברנו על זה בתצווה, נמצא הרבה בתצווה ועוד. אבל חוץ מאשר אש תמיד, כתוב גם לא תכבה. ועוד כתוב שהאש שירדה מהשמיים הייתה עם עם ישראל גם כל ימי בית ראשון. אבל לכאורה כל זה, לכאורה כל מה שאמרנו, לכאורה זה תלוי במחלוקת רבי יהודה ורב שמעון. כן, רש"י בפשטות מעתיק את רבי יהודה, כן, רש"י מעתיק את רבי יהודה. כן, רש"י אומר, ופרסו עליו בגד ארגמן, כן, אז יש במדרש, כן, יש מדרש בירושלמי, נו, בגד על האש, האש לא תשרוף את הבגד? אז אומר רש"י, ואש ירדה מן השמיים, רבוצה תחת הבגד קרי בשעת המסעות מן השורפתו, שהיו קופים עליה פסחתר של נחושת, אז היה משהו שחצץ בין האש, אז האש תמיד, תמיד, לא תכבה פשוטו כמשמעו. טוב, אבל אפשר אש תחת הבגד והבגד לא יישרף? תשובה, יש חוצץ בין האש לבין הבגד וזה הפסחתר. זו שיטת רבי יהודה. טוב, עכשיו רב שמעון אומר, אף בשעת מסעות היו מדשנים אותה שנאמר ודשנו את המזבח. טוב, שוב, זו שאלה איך מבינים... בירושלמי לכאורה זה קשה לאמר, על כל פנים במדרש, השאלה, הרישה של המדרש, תנו, כן, אש תמיד, אף אש ועד אף תומה, לא תכבה אף במסעות, מה היו עושים? לקופים עליה פסחתר דברי רבי יהודה, רב שמעון אומר, מדשנים אותה. שאלה מה זה מדשנים אותה? השאלה אם הרישה לא תכבה אף במסעות, זה תחילה דברי רבי יהודה וזה רק עליבא דרבי יהודה, או שזה מוסכם? מה רבי שמעון אומר? מדשנים, מה זה מדשנים? מה זה מדשנים? כן, דשון בדרך כלל זה על האפר. אז לכאורה כפשוטו, אני אומר, שוב, כך בירושלמי, כך כמדומה מפרשי המדרש, שוב, חוץ מאשר המארזו. מדשנים קרי מחבים, מחבים את האש, במסעות מחבים את האש. מחבים את האש ואז קופים... ואז באמת פורסים בגד, חבים את האש,
פורסים בגד. בלי הפסק. מה? לפרוס על המזבח. לפרוס על המזבח. זה לא על האש. הבגד מכסה את המזבח, האש קבויה. האש עצמה קבויה. האש עצמה קבויה. אף בשעת מסעות אני משכים אותה, לא? אז מה זה אף? אם מחבים אותה. נכון, נכון. נכון, מה זה האף הזה? וגם מה פשט של ודישנו? וגם השאלה אם לא תכבה אף במסעות, השאלה אם זה הכותרת, ואז מה היו עושים לה, ואז דברי רבי יהודה ורב שמעון, או שזה, או שלא, כל הרישה זה דברי רבי יהודה, ובזה גוף נחלקו רבי יהודה ורב שמעון. טוב, זה באמת החידוש של מהרזו במדרש, הוא רוצה לומר, וזה כמו שאתה אומר, אף, יכול להיות שהוא גם מדקדק משם, וגם בפירוש דישנו, מה זה דישנו? וגם, שוב, בפשט מקראות, זה נכון, גם פשט מקראות, יש תמיד, לא תכבה. יש מחלוקת, אז מה המחלוקת? יש מחלוקת, מה המחלוקת? כן, שתמיד לא תכבה, בזה אין מחלוקת. אז מה כן המחלוקת? אז מה כן המחלוקת? מה? איך היא לא תכבה? מה זאת אומרת איך היא לא תכבה? לא תכבה כי היא לא תכבה. מה זאת אומרת איך היא לא תכבה? מה אני עושה כדי שהיא לא תכבה? טוב. השאלה היא הבגד, השאלה היא הבגד. הרי אפשר, יש מתחת לבגד ולא נשרף. אז רבי יהודה אומר לחינמי, קופים, אמרנו, יש חציצה. לפי רב שמעון מה? לא. נס. כן. אם שמים סחטר או בגד, שמים בגד, זה בסדר. מה זה הדישון? שוב, לכאורה כמו שמדשנים עד רבה. כן, היא הנותנת. זה לא כיבוי, אולי ההפך כיבוי. זה צריך לברר, אבל זה לא כיבוי. דישון זה לא כיבוי. כמו שאמרת, אף, אני אומר, אין הבדל בין המסעות לבין המזבח בחניות, אין הבדל בין המסעות לחניות. אני אומר, יש תמיד, יש תמיד, אז יש תמיד, כמו רגיל. טוב, אז באמת נשאלת השאלה, כן, זה מה שגם חנן פורט שואל, למה נפקא מינה בכל זה? זאת אומרת, טוב, רבי יהודה, אז יש תמיד, יש תמיד, אבל קופים פסחתר, לפי רב שמעון אפילו זה לא. אפילו זה לא, שוב, כל זה לפי ההסבר הזה, אני אומר את זה בהסתכלות מרבון מוגבל, לפי ההסבר הזה, היינו רב שמעון, עוד יותר מאשר רב יהודה, אש תמיד ולא תכבה ותחת הבגד ולא יישרף, לא, לא יישרף ולא קופאים. ומה העניין, ומה הנקודה, ומה, כן, שאלת, מה אנחנו לומדים מכל זה, שוב, אני אומר, שאלת, אבל הלכתך בדרך, אבל פה בכלל, מה שהיה היה, כאילו לא נפקא מינה, מה שהיה היה, אז זה גם חלק מהעזרת מסע של של התורה, כן, לדרך, היינו, הדרך יש בה את הסכנות שיש, סכנות דרך, מדבר, עוד יותר מאשר דרך. כל הדרכים בחזקת סכנה, מדבר עוד יותר. כן, ידע, הלכתך במדבר הגדול הנורא, נחש שרף והקרב, צימון אשר אין מים, המוציא לך מים מצור החלמי, מדבר, דרך, 40 שנה, נחש שרף והקרב, מן, אין... זה ניסיון לא קטן, כן? כל המהלך הזה של המסע והמדבר, שיש בזה ניסיונות פיזיים, יש בזה קשיים פיזיים, אבל גם רוחניים לא קטנים, ונקודה מאוד מאוד יסודית מרכזית בדרך, ובפרט בדרך, ובפרט ובלכתך בדרך, בתוך המדבר, בתוך כל המציאות הצחיחה והישימון והמדברית, כן, בעצם לפחות שניים, כן, הולכי מדבריות הולכי דרכים ומדבריות. לפחות נקודה מרכזית, אולי המרכזית, זה האש. האש תמיד קד על המזבח, לא תכבה, בחנייה, במסע ובלכתך. כן, יש את הפרק באורות הקודש על אם
המוריד גחלת מהמזבח, גחלת פיזית, לוקה, על אחת כמה וכמה ברוכניות, באש, באש של עבודת השם, באש קודש, אם תרצו, תחבר גם ללג בעומר, לרשבי, אש של לג בעומר, לאש של רשבי, לאש תמיד של רשבי, כן, שחיונית, הכרחית, בחנייה, במסע, ולכתך בדרך, בכל כל מקום, כל זמן, כל פינה, כל ניסיון, כל אני אומר, האש הזאת, כן, לא תכבה. כמו שהרב כותב, במוסר הקודש.